ערב טוב לכם וברוכים הבאים לטקס פרסי האקדמיה לטלוויזיה 2005. כולם כבר פה ושימו לב, דאגנו להם לאוכל ושתייה. אז כן, עכשיו אתם יכולים לשתות, זה הזמן. אייל קיציס, אורנה בנאי, דנה מודן, ארז טל, אלמה זק, אילנה דיין, עינב גלילי, עדי אשכנזי, גיא פינס, שירי מימון, חנה לסלו, שייקה לוי ועוד רבים וטובים. כולם פה כבר משתכרים להם בנחת, ואנחנו מיד מתחילים אחרי הפרסומות. קהל נכבד, אסי כהן. ערב טוב. ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לטקס פרסי האקדמיה לטלוויזיה השלישי. הטקס שבו אנשי תעשיית הטלוויזיה בוחרים את התוכניות שהם הכי אהבו השנה ובעצם מפרגנים לחברים שלהם. הרבה יוצרים יש כאן היום, בימאים, שחקנים, תסריטאים ועורכים, ולא סתם. זו באמת הייתה שנה מצוינת לטלוויזיה. כ-200 תוכניות, דרמות וסרטי תעודה הוגשו השנה לבחירת חברי האקדמיה. 50 מתוכם הגיעו הערב לגמר, וזה כולל גם את הסדרה שאני השתתפתי בה, אהבה זה כואב כפיים. תודה. תודה, תודה. אבל אתם יודעים, סדרה אחת בשנה זה לא הרבה. יש בשנה הרבה ימים שבהם גם אני עשיתי מה שרוב השחקנים עושים בארץ. ישבתי בבית וחיכיתי לטלפונים שלא הגיעו, וחיכיתי, וחיכיתי, וחיכיתי. להיות שחקן זה לא קל. זאת הייתה קשה לי במיוחד. מצאתי את עצמי יושב בבית חודשים ומחכה לטלפון שיצלצל. הלו, מי? גורי? לא, טעות. טעות, טעות. כשהגעתי לשפל המדרגה, הבנתי שכדי להישאר למסך, אני כנראה חייב להשתתף בתוכנית ריאליטי. מתוך אלפי מועמדים, בחרנו 14 צעירים מוכשרים ושאפתנים. שלום, איתן. שלום, גלי. אתם תצטרכו לעמוד לעתים קרובות בפני קהל עוין, ויזרקו אליכם שאלות. במקרה הזה זה יהיה רנו דומיניל, כתב רשת הטלוויזיה ארטה בישראל, והוא עכשיו ישאל אתכם שאלה. רנו. איתן, you've heard about this policy of targeted assassinations. Do you think it's justified? Killing people that are innocent is never justified. But Renault, let me ask you a question. If we know about a person in the Gaza Strip making his way to Israel, in 5 hours he's going to blow up in a bus. You have to stop him. Same question. Mm-hmm. I want to put you in a scenario. For instance, if there is a crowd of Palestinians in Gaza and a missile falls on them, and some Israeli officials are already saying that there were some armed Palestinians inside this crowd, and you know it's false, and you have to talk to the press, what would you say? I say to them, if you, not you, them, is occupied of the terroristing of Gaza. And חבר'ה, מה, אמרו לי שאני אהיה עם האתיופית, אתם מביאים לי את השפת אם הזאת. No, on this stage I will thank you very much. Thank you. בקטע הזה אנחנו מצרפים. אחרי שהבנתי שבשגריר סתם חיפשו אותי, החלטתי שבתוכנית הבאה אני אתן ללוק שלי לדבר. התרגשתי בטירוף ליום הזה. נמשיך להתרומם, חפיף את עצמי. טירוף, זה היום של הים וחיכיתי לזה כל כך. זה עובד. אני מגיע לים ואני פוגש את הצלם הזה, כאילו שעם כל הכבוד לו, אני מעריך את העבודה שלו, אבל קצת יחס לבן אדם, עומד לך בן אדם שרוצה להיות דוגמן. שמע, יש פשוט בטן שכל הזמן צריך להסתיר. אני כל הזמן צריך להסיר את הבטן. היא לא בטן שנעים לצלם אותה. אני יודע, בסדר. באתי לתוכנית הזאת במודעות שיש לי בעיה עם הבטן. זה טיפה מדי. זה נהיה כזה ירידות, ואני שם בקור של המים. קדימה. הוא צורח עליי, ואני רעדתי, אני לא יכולתי לעמוד בזה. בעולם האמיתי, דוגמנית, לא מוותרים לה. זה מקצוע תובעני. קצת יחס, קצת אנושיות, כאילו. זה נהיה טיפה צ'יפ, אוקיי? וצ'יפ זה לא מילה בלקסיקון שלנו, אוקיי? הוא לא התחשב בי, והוא כל הזמן צעק עליי, וכל הזמן ירד עליי. ובשלב שהוא אני לא יכולתי יותר, ובסוף הצילומים אני פשוט הלכתי הצידה, וזה היה מאוד קשה. באמריקה אומרים על זה בימבו, אז על הבימבו הזאת היינו צריכים להשתלט.
מה זה בימבו? למזלי, הייתה עוד תוכנית אחת שהסכימה לקבל אותי. המשימה הראשונה מחכה לכם שם, בתיבות, צאו לדרך. שיט, מילואים. טוב, שבו, שבו. צהריים טובים לכם. קודם כל, אני רוצה לברך את המילואימניקים שהגיעו לכאן בהתראה כל כך קצרה. ברבה שקורה, לא נבוא? כמו שאתם מבינים, הסדירים התחילו לדלת עצמם כבר מהבוקר. זה אומר שינוי הלוז. אתם לא נכנסים לקו מחר, אלא עוד הלילה. אפשר ללכת קודם לשירותים? כן, כן, תעשו את זה כאן תוך כדי. אני מבקש... מה כאן? שתוך כדי חפיפת המפקדים, אתם מתארגנים במקביל לשליפה מהירה של הכוח ממתקן האימונים. לא נסיים אפילו את המינימום. מטווחים, נועלי מחסום, כלום. אתה חושב שאני לא יודע את זה? אם הייתי יכול, הייתי נותן לך שבוע. טוב, כמה דגשים לסיכום? כל מטה החטיבה כאן? כולם כאן. לוח זמנים ברור. 202 צריכים להישלף מכאן עד חצות. שאלות יש? לי יש. תגיד, דליק. טוליפ. מה הקטע? מה היה שם? ממה הוא נפטר? אחרי הקטע הזה, דליק נשבע שאני לא אעבוד יותר כשחקן בשום סדרה בארץ. מה אמרת? אין מה להגיד. דליק צדק. למזלי מצאתי ג'וב אחר שלא מצריך שום הכשרה מוקדמת. ערב טוב לכם, ותודה שהצטרפתם אלינו לשש עם אושרת קוטלר, שבדרך כלל מגיש אותה עודד בן עמי. אבל הערב אני אגיש במקומו. נמצא איתנו הערב יושב ראש שינוי, מר טומי לפיד, שראש הממשלה קנה השבוע את תמיכתו בתקציב המדינה. ערב טוב לך. קונים את הסבתא שלך. מה? הביטוי הזה יוצר דעה קדומה, אין לקריין חדשות זכות לדבר ככה. טומי, אני מבקש ממך, אני חדש, אקפד על כבודה של סבתא שלי. אין לי כבוד אליך כשאתה לא מתייחס אליי בכבוד. מי לא התייחס אליך? אתה מעליב אותי ואתה משקר. נו, מה, אתה ילד? מה זה הדיבור המסריח הזה? כי אני מזרחי? כי אתה חבר של קישון ואני חבר של ציון, ממה קשור? אתה ממשיך בנימה הזו. איך אתה מדבר איתי? מה אתה קופץ? דיברתי על ציון. הוא שר מהלב, תקנה את הדיסק שלו. קונים את הסבתא שלך. תגיד לי, מה יש לך מסבתא שלי? תפסיק להזכיר את סבתא שלי. זה באמת לא יפה. זה לדבר ככה. מה את עושה פה? באתי להגיש את התחזית מזג האוויר. עושה לי פדיחות, מאמי. מה הדיחות? מחר יהיה חם ומגניב. מה את עושה? אחרי שסבתא שלי שרפה אותי בחברת החדשות, כבר הייתי מוכן להחליף מקצוע. ואז הגיע הטלפון האחד שחיכיתי לו באמת. דנה, מה קורה? סדרת המשך? איך? אהבה זה מסריח? איזה תפקיד? מה אינסטלטור? תודה. אני אגש לחזרות, אינסטלציה ועניינים, וזה הזמן להתחיל בחלוקת הפרסים. קהל נכבד, שירי מימון וגיא פינס. ערב טוב לכם, ערב טוב שירי. מזל טוב, גיא, יש לך יום הולדת. מזל טוב. אנחנו... תודה. הייתי חייבת. אנחנו שמחים להיות הראשונים שמגישים כאן פרס הערב. אנחנו רוצים לאחל בהצלחה לכל המתמודדים. הפרס הראשון הערב מוענק לתוכנית הבידור או המציאות של השנה. זאת מין שנה, השנה האחרונה, שהמציאות בה הייתה לפעמים די קשה, ומהי הדרך הטובה ביותר להתנתק מהמציאות, אם לא בעזרת תוכניות המציאות? וואלה. כן. התוכניות המועמדות לפרס תוכנית הבידור והמציאות של השנה. במיטה אחת, לא כל כך גדולה, שלושה שובבים, לא, אמר הקטן. מסורה לי. בואו נתגלגל, ומי שנופל, נופל. וגילגיל מול וגילגיל גלגל. שובב אחד נפל. גבירותיי ורבותיי, מהפך! נמנינו ונמנינה, והס שובב אחד נרצה. על הטוב. ותוכנית הבידור, מציאות הטובה של השנה, תפתחי את המ... מי גילה לך על העניין של ה...
של ההולדת? לא משנה. קטן עלייך פה כל העניין הזה, אה? חזרת מאוד ליבוד עכשיו, לא? אל תתחיל איתי. התוכנית, תוכנית הבידור המציאות הטובה של השנה היא... היא. כוכב נולד 2! לבמה יוצרי כוכב נולד 2, יש גם כוכב נולד 3, אנחנו יכולים עכשיו באלתור מבריק להתחבר לאולפן כוכב נולד 3, שלום צביקה. צביקי. שלום, שלום לכם. יש פה מישהי שרוצה להגיד לך מזל טוב. צביקי, מזל טוב. תודה, תודה. האמת, אתם יודעים, אנחנו גמרנו לפני כמה דקות שידור חי, ובדרך כלל אחרי שידור חי, אנחנו רק רוצים להוריד את החליפות ואת האיפור וללכת הביתה, ואמרו, אתה צריך להישאר פה כמה דקות, צריך לעשות איזו השלמה, ופתאום האמת שזה אושר גדול להישאר ולשמוע שזכינו. אני מודה לחברי האקדמיה. אני יודע שאת מירה, היא בדרך... היא ממש פה, היא כבר על הבמה. להגיד את התודות. אז תרשו לי רק לומר תודה לתמירה. הנה, הם כאן על הבמה. כי היא לא תוכל להגיד. תמירה, המון נשיקות. תכף תראה איך היא תוכל להגיד, כי היא כאן איתנו על הבמה. תמירה הדין המפיקה שלנו והמנהלת של הנשמה של התוכנית הזאת. תודה רבה לכם, חברי האקדמיה. תודה לכולם. תמירה, הבמה שלך. הבמה שלך. תודה רבה. וואי, יפה. אוקיי. תודה רבה לחברי האקדמיה שבחרו בנו. כוכב נולד היא לא תוכנית בידור. בכוכב נולד נולדים כוכבים אמיתיים. נינת, גפסו, שיר, עסקת, מויאל, עדי, לירון, הם חלק משפעת הכישרונות שהתוכנית גילתה. התוכנית גם מגלה מחדש לנוער יוצרים כמו חיים חפר, רוטבליט, רחל שפירה ומחברת בין הדורות. האמת היא שהתודה הראשונה מגיעה לכל הצופים. הוא זה שבוחר. הוא מצליח להבדיל בין המוץ לתבן לאורך 3 העונות של התוכנית. הבחירות הן תמיד הגיוניות, מוצלחות ואמיתיות. ותודה גדולה לצביקה הדר, שליבו הרחב ונשמתו הענקית מובילים את התוכנית והופכים אותה מסתם תחרות למשהו אנושי וחם. תודה ליואב, ששכלו הישר, הידע והכישרון הגדול שלו מביאים את התוכנית למקום שבו היא נמצאת. תודה לעמוס בן דוד על העיבודים והפקה, לכל הנגנים, למיטלמן, לענבל, דורון, תמי, כל האנשים, ליאת, אשר על ההפקה. תודה מיוחדת, מעומק לב, לאבי ניר, לכל בית קשת ושרון טוב בתוכם, על הבית, החום והמקצוענות. ותודה אישית ממני, לכל הסובבים אותי, על החום, על האהבה, על ההתגייסות, בשנה המיוחדת הזאת כל כך שעברנו ביחד. תודה. ועוד תודה אחרונה לתמירה ירדני הענקית שהגשימה לנו חלום, באמת, אישה מקסימה. להענקת הפרס לסדרת התעודה של השנה קבלו את חברת הכנסת רוחמה אברהם ואת אסף הראל. תודה רבה. ערב טוב, קהל נכבד. ערב טוב גם לחברת הכנסת רוחמה אברהם. ערב טוב למנחה תוכנית הלייט נייט לשעבר, אסף הראל. כן. אני מבין שאת עוד קצת כועסת, אה, רוחמה? תירגע, אסף, אין בי שמחה להעיד. אני מאמינה גדולה במשפט של בנפול אויביך, השכם להורגו. יפה, אז הכל בסדר, no hard feelings, אפשר? אסף, אל תתחיל שוב, אתה קיללת אותי הרגע בלועזית. כן, אני מתנצל, רוחמה, אבל לפני שאנחנו מגיעים, אני רציתי לשאול אותך משהו אחד שאני רוצה לשאול כבר המון זמן. אני אחזור לך את השאלה, ברור שזה לא בלון טבעי, זה שטיפה, כן, כן. כן, כן. האמת, זה לא מה שרציתי לשאול, עניין אותי תמיד כאילו, מה עשית עם כל הכסף שזכית בתביעה נגדי? לקחת אותו לעצמך? נראה לך? אני לא ראיתי ממנו שקל. באמת? ברור שלא, לא. העברתי הכל לדולרים. אבל כאילו, באמת, את חברת כנסת, לא נראה לך שאת צריכה לשמש דוגמה לציבור? ואיך אני אשמש דוגמה בלי פנים, בלי לקים, בלי להיות לבושה פיין? אתה יודע איזה יקרנים הם בג'וני ביגוד ברמלה? ברור, ברור, זה א' ב'. אבל תגיד, אסף.
כן. אם כבר נפתחנו, אני יכולה גם כן לשאול אותך שאלה? ברור שכן, כן. אסף, זה נכון שבא לך עליי? רוחמה, זה ממש... בא לך, בא לך. לא, אחרת, איך אתה מסביר את הסיבה שאתה מקנית אותי ומתנכל לי לאורך כל הדרך? רוחמה, אני לא יודע איך להגיד את זה בעדינות, אבל את ממש לא הטעם שלי, כאילו, בלי לפגוע. באמת... אסף, תראה, אם הייתי עושה שקל על כל פעם ששמעתי את המשפט הזה, לא הייתי צריכה לתבוע אותך. כן, כן. רוחמה, בואי... בואי נגיע למועמדויות, בסדר? למה לא, לא? והמועמדים לפרס סדרת התעודה של השנה הם. החומר שממנו עשויה האהבה. הישיבה. יורים ושרים. עסקה אפלה בדרום. עשרת הדיברות. יאללה, רוחמה, את רוצה לפתוח את המעטפה? למה לא? לא, בוודאי, אז יאללה, בוודאי. בבקשה. בשביל מה אתה חושב יש כן. את זה? אם זה היה שלי, הייתי מצליחה לפתוח, תפתח כן. אתה. שאני אפתח, אני אפתח ואת, כן, אפתח כן. לך. בבקשה, ואני אפתח לך. מה זה? אין פה צ'ק. לא, אין צ'ק. ארי פולמן! החומר ממנו עשויה אהבה, ערוץ 8, ערוץ 10. וואלה, תודה, תודה. הפסלון הזה בטח לא היה מגיע אליי אלמלא אותם מרואיינים מופלאים שפתחו את ליבם, נפשם, רוחם וחייהם לפניי ולפני המצלמה שלי במשך למעלה משנתיים. אני מודה להם על זה מקרב לב. חוץ מזה, היו עוד מספר מצומצם של אנשים שעבדו בהפקה הזאת, אבל כולם נהדרים ומקסימים. וזו הזדמנות נהדרת להודות להם. בראש ובראשונה עורכת מספר אחת, נילי פלר, שהפכה 240 שעות חומר גלם לחמש... אנחנו כאן בשידור חי, מאולפני כוכב נולד. הקהל כבר עזב. אנחנו מעדכנים אתכם בסוף התוכנית שלנו. ראיתם את התוצאות שלנו. אנחנו חייבים לכם איזשהו דיווח. שלומי סבן, אחד המתמודדים שלא עבר לשלב הבא, בשלב מסוים התעלף. נפל ככה טיפה על הרצפה, וזה ילחיץ כאן את כולם כמובן. שלומי בסדר, הוא טופל, הוא בסדר גמור, הוא חוזר לעצמו. אין ספק שהתוכנית שלנו היא תוכנית שלוקחת את הדברים המון, המון לרגשות. אני חייב לציין שאת הקטע שבו הקלטנו בטקס פרסי האקדמיה, אנחנו, הזכייה שלנו, צילמנו לפני שהדבר הזה קרה, לכן לא יכולנו לעדכן אתכם אז. אז הנה, זה העדכון, שלומי סבן התעלף בסוף התוצאות, אבל הכל בסדר. אנחנו חוזרים לשידורי קשת עם ברכתנו, אל תפסיקו לשיר, וסליחה על זה שקטנו את השידורים. המון נשיקות ורפואה שלמה לשלומי, שמתאושש כאן איתנו. ונתראה, תודה ולהתראות. אחרי הפרסומות, ריקי בליך ואלמה זק, וגם צביקה פיק ודן עמודן כבר חוזרים. רוזנטל, גם האישה המסתורית, בלגן. וגם המוח. אתה יכול להגיד לי מי זאת האישה המסתורית הזאת? כל הזמן, האישה המסתורית, האישה המסתורית. נגיד לך את האמת, אין לי מושג. גם אני מת בסקרנות. להתראות ביום חמישי. יום חמישי. אתם עומדים לראות סרטים... ערב טוב, אלמה, אני נורא נורא שמחה להגיש איתך את הפרס. גם אני נורא שמחה להגיש איתך, כל כך אוהבת את העבודה שלך. תודה. גם אני מאוד מאוד אוהבת את ארץ נהדרת. באמת? נורא אוהבת את קצרים, את בקצרים, נכון? כן. אז אני לא הייתי בטוחה, כי כל פעם שאני כזה מעפפת, אז פתאום זה נגמר, זה נורא קצר. גם אני נורא משתדלת לראות ארץ נהדרת, ואני כל הזמן רואה את אורנה רק. לא... גם כל מה שעשית לפני נורא, אהבתי, עשיתי המכוערת, כל כך יתאים לך. תודה, תודה. האמת היא שניסיתי לחפש אותך, דברים שעשית קודם, אבל לא עשית כלום.
מוזר. גם השמלה שלך כל כך... פשוטה, פשוטה, נורא פשוטה כזה. גם שלך, היא נורא... ממש נראית איתה רזה יחסית. תודה. נורא שמחה להגיש איתך. גם אני נורא שמחה להגיש איתך. יופי. טוב. אלה המועמדות בקטגוריית מגזין התרבות והפנאי של השנה. דוח אינטימי, בימוי אורנה בנדור. וואי בעשר של עם הילה נחשון ומיכאל הנגבי. מה נשמע? עם יואב קוטנר. נספח תרבות בהגשת דוב אלפון. וערב טוב עם גיא פינס. והתוכנית הזוכה בפרס מגזין תרבות ופנאי של השנה היא... מזל טוב לגיא פינס. כמו ארמסטרונג, כן, אבל רק עם הסיפור, בלי הסיפור הזה הרפואי. הכנתי פתק קטע. תודה שהבנתם, קיציס ופרידמן, תודה. ותודה לשייקי על הבדיחה. אנחנו באווירה המשפחתית פה היום. כן, תודה על הברכות ועל המתנה המצוינת ליום הולדת, זה נכון. הכנתי פתק, אין איפה להסתיר אותו. אני רוצה להגיד תודה רבה מאוד לאקדמיה שבחרה. זה לא קל, אני בטוח, אקדמיה, לשים שוב ושוב את השם שלנו ברשימות ולא להשתעמם. זה גם לא כל כך קל לעשות כל ערב תוכנית וככה להרגיש שאתה משחק אותה. אז באמת, תודה, זה הבעת אמון מבחינתי בתעשייה. אתם יודעים כמה זה ככה. עשינו תוכנית 1500 העונה הזאת ואנחנו שמחים. בגלל שאנחנו ככה אמרנו משפחה ואני עם החליפה של האיומים, תודה למשפחת הוט, למשפחת גלעדי, למשפחה המאוד מורחבת שלנו, לאיריס גינדי ומיכל מונצאג' וגלי כהן בקודקוד ולכל המערכת הענקית, אי אפשר להגיד 50 שמות פה עכשיו, אבל באמת תודה, וגם למשפחה הפרטית שלי בבית שרגילים לראות את אבא בסלון בטלוויזיה ולא על הספה בלילה. תודה רבה וטקס מוצלח לכם, תודה. להענקת הפרס לדרמה המקורית של השנה קבלו את דן המודן ואת דוב נבון. דוב, מה קורה? תמשיכי, תמשיכי. דוב, אני צריך לעמוד פה לידים. הבנתי, טוב. דובל מרגיש שהוא היה השנה ביותר מדי תוכניות טלוויזיה והוא מבקש לא להופיע בטלוויזיה יותר ואנחנו נכבד את הבקשה שלו. אז אנחנו נראה מי הן המועמדות לדרמה המקורית של השנה. טלוויזיה, קבלו את אילנה ברקוביץ' מהבורגנים ואת אורי גוטליב מהרצועה בערוץ בי. אורי אלוהט. ערב טוב, אילנית המהממת. תודה, תודה. איזה יופי. בבקשה, לך על זה. אבל קוראים לך אילנה, נכון? נכון. אבל אני אוהב לקרוא לך אילנית. אתה יכול, לך אני מרשה. תודה, מאמי. בבקשה. ערב טוב, ואלה השחקניות המועמדות לתואר השחקנית הטובה של השנה בדרמה בודדת, סלש מיני סדרה או סרט טלוויזיה. משחק האמת והשקר. אסי לוי, על הדרמה אור. איבגניה דודינה, על המשחק בדרמה קץ חן. רוזינה קמבוס,
על התפקיד במחשפה מרחוב מלצ'ט. איזה יופי. וריימונד אבקסיס על התפקיד בעל הדרמה חטא איסבח סבח. השחקנית. איך זה? תודה רבה, אילנה. כן, אורי אלוהט. תודה רבה, אילנה המהממת. והשחקנית הזוכה בפרס השחקנית הטובה של השנה בדרמה. בודדת, או מיני סדרה, או סרט טלוויזיה, ריימונד אבקסיס! חטא איסבח סבח. כאשר הבוקר יגיע. עד שבוקר. נשבעתי לאהוב אותך, לא אכנע לכאב, אך ידעתי לאן הלכת אהובי. לא יודעת במה להתחיל. בהתחלה. תודה רבה שבחרתם בי. תודה רבה, כי עשיתי דרך ארוכה בשירה. ההפתעה, אני מופתעת הראשונה במתנה הזאת. אני רוצה להודות קודם כמה שהיה לי קשה איתו, לדוד דרי. לאורי, שעשה תפקיד ממש תפור בשבילי. ליבי ואהבתי לרן ריקליס, שהאמין בי ותמך בי כל הדרך. ואני רוצה לחזור 25 שנה אחורה ולהודות לאישה שבחרה בי בסרט החבצלת, לבנה חכים. ואני רוצה להודות לה על כל הדרך, ואני מקווה שנמשיך עוד דרך ארוכה ביחד. תודה רבה ליעל אבקסיס, שעזרה לי מאוד מאוד בתפקיד, הבת שלי, אהבת החיים שלי, ואני מודה לכם. מודה לכם עוד הפעם, תודה רבה על המתנה. מרסי. אהלן, ערב טוב, מה שלומכם? אתם בטח, תודה. אתם בטח שואלים את עצמכם למה אני מחזיקה את הנעל הזאת ביד. פשוט שהיא יפה, נכון? יפה מאוד, גם בעיניי. לפי דעתי יפה מדי בשביל לשים אותה על הרצפה. בכל זאת, לא יפה. הייתי הולכת בתור עגיל או משהו יותר יפה. וגם אתמול נקעתי את הרגל וכאלה. לא משנה. מה נשמע? ערב טוב. מה נשמע? ממש כולם פה היום. אני רואה ממש כל תעשיית הטלוויזיה, ממש אזור התעשייה. זה נורא מצחיק אותי שקוראים לטלוויזיה תעשייה. אפשר לחשוב שכולכם חוזרים בערב מהעבודה, מהמפעל, שחורים מגריז. נורא מרגש הטקס, אני באמת, אני צופה כאן מאחורי הקלעים, נורא כיף לראות אנשים זוכים, נואמים. למרות שלדעתי משהו בנאומים, לא יודעת, נורא חוזר על עצמו, תודה לאמא שלי, תודה לזה, תודה לזה, משעמם. לדעתי, יכל להיות הרבה יותר מעניין אם היו עולים לבמה אנשים שהתאפרו, התלבשו, ישבו, חיכו כל הערב, ולא זכו. הייתי רוצה לראות בן אדם כזה עולה לבמה ואומר, כס עמק, דווקא לא נתתם, הוא, עוד פעם הוא. אני רוצה להגיד לכל חברי האקדמיה ולכל האנשים שיושבים פה באולם, שאתם אנשים מגעילים ואני לא סובל אף אחד מכם, ובאמת למפיק שלי, שאני חושב ששוטף פלוס 120 זה קצת מוגזם. ועוד תודה אחרונה ובאמת תודה מיוחדת לאשתי. תודה רבה לך. באמת תודה. האמת שהייתה לנו שנה באמת נורא יפה של טלוויזיה, עם המון תוכניות חדשות, ולפעמים חבל.
היו למשל המון תוכניות מציאות, המון תוכניות חדשות, השגריר, דרוש מנהיג, הדוגמניות. הייתה גם את התוכנית של פנינה רוזנבלום, או שזה לא הייתה תוכנית מציאות? בבקשה תגידו לי שזה לא קרה במציאות. המון סדרות חדשות שבחלקן מככבות דוגמניות. ובאמת אני רוצה לפנות לכל הדוגמניות האלה ולהגיד להם חמודות, תשמעו, לא כל אחת יכולה לעשות בצורה חלקה את המעבר הזה מלהיות דוגמנית ללהיות מנחה או שחקנית. לא כל אחת היא גלית גוטמן. גלית גוטמן יש רק שתיים. היא ואני. עוד ז'אנר שתפס נורא השנה זה תוכניות תחקירים. היה לנו את רינו צרור ובולדוג ובולדוזר, שבאמת צפייה בתוכניות האלה זה באמת הפעילות החביבה לישראלים, לשבת ולמצוא פאקים אצל אחרים, שתוכל לשבת מול הטלוויזיה ולהגיד, תראי איזה אנשים, תראי איזה חילות, איך מתנהגים. אה, מאמי, זה הסוכנות יסיעות שלנו. אה, מאמי, זאת את. עוד תוכניות שהיו רבות השנה, ובאמת זה גם הקטגוריה שאני עומדת להציג, תוכניות סאטירה, היו באמת הרבה, אני לא רוצה לקפח, אז אני אזכיר רק את ארץ נהדרת. תוכניות יפות, באמת, יפה ומצחיק והכל, אבל סליחה, אני לא איזה שמרנית, אבל לפי דעתי, לפעמים קצת עוברים את הגבול, באמת, לוקחים דמויות שמנהיגות את המדינה, שהעתיד שלנו בידיים שלהם, ועושים מהם צחוק, נגיד אודטה. מה זה, אין יותר פרות קדושות? טלוויזיה זה דבר ממכר. יש אנשים שממש רואים כל דבר שזז בטלוויזיה, לא משנה להם מה הם רואים, שאין להם חיים, כמוני. אני ממש יושבת בערב מול הטלוויזיה, ולא משנה מה אני רואה, אין, לא משנה מה יש, הכל, הכל. יש דוקטור פיל, אני רואה תחרות דייג, אני בפנים, זה את הסטרייט, גט לסטרייט, גיי שלופן, הכל אני רואה. וכל פעם אני אומרת לעצמי, די, תחבי את הטלוויזיה, תנסי להירדם. ואז אני אומרת, מה, אני פריירית? לשכב המיטה עם עיניים עצומות ערה? מה, אני אנשוף? ואם יש דבר שאני שונאת בטלוויזיה, באמת, דבר אחד שאני שונאת בטלוויזיה, זה אנשים בלי טלוויזיה, שהוציאו את הטלוויזיה מהבית שלהם, כי יש להם חיים מלאים. אז אני רוצה להגיד לכל האנשים האלה, שאני לא מאמינה לכם בגרוש, ולפי דעתי אתם סתם צבועים וזבלים. ואני לא מתביישת להגיד להם את זה ככה בפנים בטלוויזיה, כי גם ככה אין להם טלוויזיה. נכון? נכון? טוב, ולאלה מכן שכן אוהבים טלוויזיה, אלה המועמדים לפרס התוכנית הקומית סאטירית של השנה. גב זקוף. נכון. תפעל למטה. נכון. אוקיי, יש בן בחוץ. זה טלוויזיה. צריך לדבר מכובד. ו... נשחרר. אני לא מחברת לעולם הזה. מה קורה עם דנה? היא נורא שקטה היום. אני רואה שאני שכבתי רק עם אישה אחת? גם אני. נראה לי שנסתפק בדברים האלו. אוקיי. והתוכנית הזוכה בתואר התוכנית הקומית סאטירית של השנה היא ארץ נהדרת. תודה רבה לחברי האקדמיה על הבחירה, וכמובן ליתר המועמדות. מעט זמן, הרבה תודות, אז אני אתחיל. לצוות ההפקה המדהים של ארץ נהדרת, יותר מ-120 איש שעושים עבודה קשה מהבוקר עד הלילה. לבימאים, יונתן גורפיקל, יורם זק ועדי בנימינוב. תודה רבה על הסבלנות והכישרון הגדול. והמפיקות הכי טובות שיש, המטפלות הכי טובות שיש, איילת אפרתי, גילי דיקרמן ומיטל כהן. תודה רבה לכם. הם עשו בשנתיים מה שהאימהות שלנו לא הצליחו לעשות במשך שנים. לעורכת המשנה הכי טובה, מיקה אלמוג, שנולדה לבת, מזל טוב מיקה לב. תודה
לכותבים, לוחסן אלילים, אסף שלמון ודוד ליפשיץ, ואריק סגל, ורן זרחוביץ', שביקש שנקרא לו זרחוביץ', וצבע הכותבים של קיציס, עומרי מרקוס והתותחים, זאת זכות לעבוד עם, עם כאלה גאונים. זאת זכות גדולה, אנחנו מעריצים אתכם ומורידים בפניכם את הכובע. ממש ככה. תודה אישית, לא, לפני כן, אחרון אחרון חביב, לקפטן של הספינה הזאת. הקפטן של הספינה הזאת היא... הכותבים קוראים לו שמוליק, קיציס ופרידמן קוראים לו טורף טורף, איפה הטרופות? אני אדבר על מולי שגב, העורך הראשי. תודה רבה לך, מולי. גם בפניך אנחנו מורידים את הכובע. גם בפניך אנחנו מורידים את הכובע. באמת שגם היינו מורידים את החולצה והמכנסיים אם רק היית זורם, אבל אתה לא. וחבל. ותודה אישית לכם, חברים, על הזכות שניתנה לי להיות חבר בלהקה המדהימה הזאת. תודה לכם. אנחנו קיבלנו זכות גדולה מאלוהים, וזה לשמח אנשים, והלוואי ותהיה לנו זכות להמשיך. נתראה בעונה הבאה. תודה רבה, שאו ברכה. גבירותיי ורבותיי, אילנה דיין. וואו. שלום לך, צופיתה. בוא נתרגש עכשיו, ליתר ביטחון. אוקיי. אתה יודע, אחר כך אולי לא תהיה לנו הזדמנות להתרגש. אוקיי, מה אנחנו צריכים להגיד? מה אנחנו צריכים להגיד? את אומרת, הנה יש פה לפנייך. אתה צריך להתחיל, אתה יודע, ערב טוב צופית. ערב טוב צופית. ערב טוב דרור. אני שמחה להגיש איתך את פרס השחקן בתוכנית קומית סאטירית. פרס די יקר, אתה יודע, אני נורא אוהבת גברים מצחיקים. יפה. היינו מסתדרים, אה? נכון. לא, יש כדורים מיוחדים בשביל זה. והשנה מתמודדים ארבעה קומיקאים נפלאים על התואר הזה. אוקיי. אלה מועמדים, כן? בדיוק. גורי אלפי, על משחק מכור. דוב על הנבון, על דוב על העומדי. מוני מושונוב על קצרים. ושמוליק לוי על קצרים. ושחקן הטוב. רגע, עוד פעם נגיד, עוד פעם נגיד, שמוליק לוי על קצרים, אמרנו? אמרנו. עוד פעם נגיד את שמוליק לוי? לא. אוקיי, השחקן הטוב של השנה בתוכנית הקומית-סאטירית. רגע, חכה, זאת המעטפה. תבין, יחזיק לך את זה ותפתחי את זהו. שיו, איך אני רועדת? אתה חושב שנדלה את הבת? אתה יודע שהיא נפלה לי לשירותים מקודם? 400 אלף שקל. זה לא מצחיק, חבר'ה. זה מלחיץ. וואו. מוני מושונו. וואו, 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 זה ממש מפתיע. תודה רבה. וואו. זה באמת מפתיע. שמוליק, אני אוהב אותך ואני הייתי בטוח שזה אתה. אבל אולי שנה הבאה. אני באמת רוצה להודות... אז גם לא הכנתי, אתם תארים לעצמכם. אני רוצה להודות לאסף גיל, גיל הפקות. לדני קרפל, העורך של התוכנית. לבמאים, לרני, לטל, עוזרת הבמאי, לגל, וכמובן ליובל סגל, שלא היה מועמד, אבל בהחלט מגיע לו גם פרס. תודה לבנות המקסימות שלנו, לריקי ולקרן המתוקות. לחברים מתלעד. לפרי כפרי ולגל, ובאמת, מה, זה ממש הפתיע אותי, אני מודה לכולם, לא שכחתי, אבל יש צ'אנס לתקן על ידי מתחרים אחרים של הצוות שלנו, ומיכאל, אני אוהב אותך, ביי, תודה לכולם. גבירותיי ורבותיי, להענקת הפרס לשחקנית מגישה בתוכנית קומית סאטירית, קבלו את המוח, ארז טל.
ערב טוב. האמת שאני חייב לחלוק איתכם משהו שמעצבן אותי שקורה מאחורי הקלעים של כל הסיפור הזה. זה ייקח שנייה. אתם יודעים, אנחנו עוברים עכשיו, עובדים עכשיו על התוכנית החדשה, המוח, זה עולה עוד 3 ימים, ועסוקים בפירוף, באמת אין זמן לשום דבר, ואמרו לי, בוא תגיש פרס לשחקנית, מה זה, שחקנית, מגישה, זה. אמרתי, אין זמן, חבר'ה, באמת אין זמן. אמרו לי, לא, תשמע, תבוא, תקדם את התוכנית שלך שעולה עוד 3 ימים דרך העניין הזה. אני לא בסיפור הזה, זה גילוי הראיות, אני לא אוהב את העניינים האלה. אקדמיה זה אקדמיה, אתם רוצים שאני אגיש פרס, אני אגיש פרס, אבל לא ככה בלקדם. אז הם התנצלו ובאתי. אז אם כך, באמת, רק בעניין הפרס אני פה, אלה המועמדות לפרס השחקנית מגישה הטובה של השנה בתוכנית קומית סאטירית. אפרת בוימוולד על תוכנית המערכונים בפידורל. עינב גלילי על הנחיית משחק מכור. יש עוד 2, אם נמשיך ככה, לא נגמור. קרן מור על קצרים. וריקי בליך על קצרים. ו... נו מה, הדביקו לי את זה. השחקנית הטובה ביותר בסדרה קומית או סאטירית. רגע, עכשיו זה נדבק לזה. אוקיי. אוקיי, זה היא, הבחורה הזאת, אני קשור אליה, בשנה שעברה, הקריירה שלה ניצלה בזכותי. קרן מור, קרים! תודה רבה. אני באתי נוח. אוי, והפתק בתיק. אבל זה לא, זה לכאן הכנתי. אז כמו ש... אז זה באמת לתוכנית של קצרה יש רשימה ארוכה. אבל למה לא מבינה מה אני כותבת? אוקיי. אז תודה לאסף גיל, יש לי עדשות. ולעומר לקנר, ולדני קרפל, האיש הכי סובלני בהפקה, ולכל הכותבים שיחד איתו. תודה לרני סער ואופיר בבייוף, שתמיד נתנו לקאט לבוא קצת יותר מאוחר, ותודה לטל, יד ימינם ושמאלם ומאחוריהם ולפניהם, ולגל ולאייל ולפדו, ולנתן, ולרוברטו, ולכל מי שעבד בהפקה, ולחבריי, ריקי, מוני, שמולי ויובל. תודה. קהל נכבד, יושב ראש האקדמיה לקולנוע. מרתק.